כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, הגבאים העיקריים, הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. הפשט של הפסוק, או שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ראה אנוכי, אני הקדוש ברוך הוא נותן לפניכם היום ברכה וכללה, או שמשה רבנו אומר משם הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא אומר תראו נתן לכם ברכה וכללה. אבל המפרשים דנים בזה, מתחיל לומר ראה אנוכי לשון יחיד, חג החומר נותן לפניכם, לפניכם זה לשון רבים. אז יש ברמב״ם, כתוב ברמב״ם בהלכות תשובה, אומר הרמב״ם, ויעזוב, לאחות שבא, ויעזוב כל אחד ואחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו אשר לא טובה. לפי כך צריך כל אדם שיראה עצמו כל השנה כולה כאילו חציו זכאי וחציו חייב, חציו עבירות, חציו מצוות, וכן כל העולם כולו חציו זכאי, חציו חייב. חטא חטא אחד, הכריע את עצמו וכל העולם כולו לקו חובה. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות, וגרם לו ולהם תשועה והצלה שנאמר, וצדיק יסוד עולם. שצדיק אחד יכול מעמיד את כל העולם להצילו. זה שנרמז כאן כך, ראה, אומרים לאחד, כל אחד ואחד, אתה, אחד, אתה יכול לעמיד את כל העולם כולו. אתה, עליך העולם עומד. אם אדם יאמר, לא, זה יעשה וזה יעשה, לא. כל אחד ואחד אמר, אני עליי העולם עומד, זה העולם עומד. זה מספרים על אבן עזרא, אבל במדרש כתוב בצורה קצת אחרת, שפעם אחד קיסר אמר לחכמי ישראל, מה אתם אומרים משבח אני את המתים אשר כבר מתו? כלומר המלך אומר, משבח אני את הכלב החי מן הארי המת. אומר, מה זה משה רבנו? אמר לו, אני המלך, אני חי עכשיו, טוב מה שחז וחלילה ממשה. אמר לו משה רבנו, הגזירות שלו, התקנות שלו, עד היום קיימן. אתה, הגזירות שלך, דברים בטלים ובוטלים. אז אמר הקיסר הזה, למה אתה אומר ככה? אמר, תראה, מלין תורה, אם אדם בא בליל שבת ואומר, ברוך מקדש השבת, אמר דברים האלה, גמרנו. לא צריך קידוש על היין. באים חכמים אמרו קידוש על היין. וכל עם ישראל, כל ליל שבת קידוש על היין, כל מוצאי שבת הבדלה על היין. אמר, מה הבעיה? מה הבעיה? גם אני יכול לעשות את הדבר הזה. אמר, תעשה, נראה אותך. אמר, יש לי שלושה רחובות ראשיים בעיר. אני אשים בכל רחוב חבית גדולה. ואני אומר, רבותיי, לכבוד המלך תביאו בקבוק יין. אמר לו, ורעזר, טוב, תעשה, נראה אותך. טוב, עשה שלוש חביות, שלוש חביות. הלך ברעזר לאחד, אמר לו, תשמע, כולם מביאים יין. אתה תביא בקבוק מים. מי ישים לב על הבקבוק מים אחד שלך? אמר, בסדר, בשביל מה המלך הזה רוצה יין? הולך לשני, אמר, אתה תביא בקבוק יין.
בקבוק מים אחד. והלך אמר לכולם, אחד טיפש לא שווה, הביא בקבוק יין. בא המלך, עוצרם, פותח את ה... כולו, אין כלום. כל אחד זה בעל השני. אתה תדע לך, לא ככה, אתה מעמיד את העולם, אתה מקים את העולם, אתה לא תזרק על השני, תגיד הוא, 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 הוא. רוצים להגיד פליחות, רוצים להגיד תפילה. תגיד, אחרים יקומו, אני אקום יותר מאוחר. אם יקומו, כל אחד יגיד, אני אקום אחר כך, מה יהיה? לא יהיה בניין. אחר כך נגיד את הסליחות, יש עדות שאומרים, יש רבנים שאומרים את הסליחות, הם אין מניין, לא אומרים סליחות. אנחנו אומרים, אפילו אין מניין, יגידו סליחות. ברוך השם, כאן יש מניין תמיד, ברוך השם באים. כל אחד זרק על השני, לא, אני! אני בא ואני הראשון ואני אעשה ואני אעשה הדבר הזה. היו אומרים דרך בדיחותה, בדרך פירוש, כתוב מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. אומרים שהקדוש ברוך הוא אומר לשמש, מדוע באתי לבית כנסת ואין מניין, אין איש. אומר לו, עכשיו מה אתה עושה בני? אני עמדתי וצעקתי, מנחה, קראתי, אין עונה, אף אחד לא עונה לי. אז מה השמה שלי? אני עשיתי את התפקיד שלי ואת העבודה שלי. אומרים שבא אחד היה, שמע שחצועת מנחה, ומישהו ראה מישהו מרחוק בורח. אמר לה שמעת זה בורח, לא רוצה לבוא את פלל מנחה. אז הוא רץ אחריו, זה בורח וזה רץ. אבל השמע שהיה לו ככה רצון חזק, רץ ותפס אותו. אמר לו, עכשיו אני מבין מה שעשה יעקב אבינו. מה יעקב אבינו? אמר, תראה, בדרך כלל, כשהולכים עדרים, צריכים לשלוח איתם כלבים לשמור. אבל לקבע שאמר יעקב אבינו, מנחה היא שלוחה לאדוני לעשיו, הוא שלח כלבים, אבל כלבים שמעו מנחה, בחו. וגם אתה שומע מנחה, אתה, ואללה, אתה עוד עזיב אין המניין, תגבו לנו את הדבר הזה כולו. את הברכם אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקכם, והקללה אם לא תשמעו. את הברכה, לך תגידו, מוכרים לשמוע, אדם לא עשיתם. מוכרים לשמוע, מקבלים שכר. עושים, עוד שכר. אבל בכללה, אם אדם חשב לעשות עבירה, ולא עשה אותה, לא מקבל על זה עונש. והכללה, אם לא תשמעו בפועל, בדבר הזה כולו. דבר נושב, אשר אנוכים מצווה אתכם היום. הוא כתוב, והיום שמוע תשמעו, מצווה אשר אנוכים מצווה אתכם היום. הוא כמו שכתוב, היום הזה נהיית אל העם במתן תורה. כל יום ביום יהיו בעיניך חדשים, כאילו עכשיו ניתנה תורה. להבדיל אלפי הבדלות. אדם הולך לקנות היום חדשות, הוא קונה עיתון. בא מוכר עיתון, נגמר לעיתונים, יש לי עיתון של שלשום. מה זה סיבה לי? לא שלשום, זה כלום. עכשיו כל יום, כל שעה חדשות אחרות. מה אתה? יש הפסקת אש, אין הפסקת אש. ביטלו את חסד, לא ביטלו, רמאים, שקרנים, לא יכולים להתקיף, עושים עצמם, שהם רוצים להטיב לעצמם, עושים. אני רוצה, תראי לי, הדבר חדש של היום. נבדי לפי הבדלות, כל יום ויום בעיניך כחדשים, היום נתנה תורה. היום נתנה תורה. למעל אחד, בזמן משה רבנו לא היה חשמל. היו צריכים לקחת אבן ואבן בעקות עד שיצא אור. עכשיו, הקדוש ברוך הוא ידע שיהיה חשמל ואמר היום נתנה תורה. היום הזה נתנה תורה לעם ישראל. אם לא כן, היה אומר עליו שלום הרב זבין, היה אומר פעם, היה איזה עגלון, היה צריך להביא סחורה ממקום למקום.
אז אמר לו בעל השחורה, תראה, יש יריד בעוד 4 ימים. עכשיו 4 ימים יש לנו זמן להגיע שם יומיים. אז בוא נתקדם. הוא אומר לו, לא, יומיים, תשים את השחורה בעגלה, אני אקח לך את זה. טוב, לקח לו את העגלה, בדרך נכנס לאיזה מסעדה, אוכל, שותה, משתכר, נע, ישר, יש לו עוד זמן, יש לו עוד זמן, יש לו עוד זמן, יש לו. אחרי יומיים, פתאום, בגשם, בשלג, בברד, העגלה לא יכולה ללכת. נעצר. האדם הזה בא למסחר, נמצא ביריד, הוא לא בא. לא בא, לא בא. מחכה, מחכה, אחרי שנגמר השלג הוא בא, נגמר יריד. אבל אני תבוא אתך לדין תורה, אתה גרמת לי היזק, לא גרמה, גרם ממש גרמי, אתה מזיק בידיים. טוב, תבוא אתו לדין תורה, הרב שמע, אמר לו, אתה חייב. אמר לו, על מה אתה אומר חייב? אמר לו, לדין תורה. אמר לו, מתי ניתנה התורה? איזה חודש? אמר לו, חודש סיוון, לא יודע. אמר, כן, אם התורה אתה ניתנת בחודש שבט עם השלג, היית פוסק אחרת אתה. עכשיו שאתה התורה ניתנה בסיוון, לא, היום, היום ניתנה תורה. כאילו, היום, היום הזה ניתנה תורה לעם ישראל. לכן אמר, היום, שאנחנו הולכים לצווחה היום. כתוב בהמשך הפרשה שכיהיה בך אביון מאחד אחיך ואחד שעריך בארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, לא תאמת את לבבך, לא תקפוץ את ידיך מאחיך אביון, כי פתוח תפתח את ידיך לו, והעוות תעוותנו די מחסורו אשר יחסר לו. וחז"ל אומרים אשר יחסר לו, כלומר לפי העני, אפילו סוס הרכב עליו או משהו אחר גם כן, אשר יחסר לו. פעם אחת בא עני אצל הלל וביקש ממנו, אמר לו, אני רוצה סוס הרכב עליו אחד הרוץ לפניי. לא היה, היה רץ לפניי בלל. בגמרא כתוב שבא פעם אחת אצל רבה עני אחד, אמר לו, אני רוצה לאכול תבשיל תרנגולת ממולאה. אמר לא להכנס לעדשים אני. אין לי. טוב, אכל עדשים ומת. אמר בנחמי החביה, אוי לא לזה שאכל את העדשים ומת. הוא פנק את עצמו. אמרו לו, לא, אולי אוי לך אתה, למה אתה תתת לו עדשים? מה, אין לי משהו אחר. פעם אחרת, בא אני אצל בעל הבית אחד, אמר לו, שלבד היה, אמר לו לרבד, תן לי לאכול, תביא לו עדשים. אמר לו, לא, אני רוצה לאכול תרנגולת מפוטמת. אמר לו, לא, מה אתה מטיל על הציבור תרנגולת מפוטמת? אמר לו, מחר אני מקבל כסף, מחר אני מבקש לאכול, נתן לחם לאכול בזה, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא. מה אתה צועק עליי? מה אתה מפונק אתה? פתאום בא אחותו של רבה, 13 שנה לא ראתה אותו. הביאה תרנגולת מפוטמת. אמר לו, נעניתי לך, בוא, סליחה, בוא תאכל. מה קרה? 13 שנה באה עכשיו, ולא מצאה להביא מתנה, רק תרנגולת מפוטמת, תביא אוכל אחר. נעניתי לך, בוא תאכל. למה הראשון מת, אכל עדשים ומת, וזה נעשה לו נס. ההוא היה מפונק. הוא פנק את עצמו. לא אוכל זה, לא אוכל זה. אז זה השני, בן טובים, אבא שלא חנך אותו לאכול בת חלב ומזגון מפוטמת. לא שהוא פנק את עצמו. לכן לזה נעשה הנס, וזה לא נעשה הנס. היה כתוב, ויהיו עניים בני ביתך. הלך, כתוב במדרש שמואל, על מסכת אבות,
שפעם מה היה צריכים לאסוף כסף מאיזה צדקה, הלכו ואמרו איפה העשיר הזה, אמרו זה בשוק. הלכו לשוק, ראו אותו, הולך לשוק, כואר כמה מלפון הזה עולה, כמה עגבניה הזו, למה לא למשל 20 שקל? אה, ביוקר. הולך לשני, תראה, יש מלפון לפני יומיים, ויש עגבניה מלפני יומיים, זה עולה 15 שקל. אתה לקנות. אמרו הגבאים האלה, זה חמסן? חמסן? לא קונה, רק דבר ישן. אני רוצה לעזוב אותו, אבל הוא ראה אותם, אמר בואו, בואו איתי, בואו. אני רוצה לבית שלו, נתן להם בעין יפה, אמרו, אבל הרינו אותך. אמר, ויהיו עניים בני ביתך, אני רוצה להרגיל את הבנים שלי, לא בעושר, עולם גלגל. היום ככה, מחר התגלגל. לא לאכול דבר משובח, ולא לאכול דבר פשוט, אין דבר בינוני לאכול. אחרי, לרגיל אותם הדבר הזה. זה כמו ש... רבה ילתה הייתה, אמר לה בעלה רב נחמן, אם ידפוק עני בדלת תרוצי לתנין על לאכול ותגידו חכה, תגידו לו עוד מעט אני פותחת, תגידו חכה חכה, אני כבר מבעלך, כבר שאם הבנים שלך ירצו והבנות שלך ירצו אז גם ככה יתנו, מה אתה מקלל את הבנות שלי? אבל הגלגן הוא גלגל, כבגלל הדבר הזה, עולם גלגל, אדם נמצא בעושם. אם את תרוצי, אם חסו עלי להבנות שלך, יזרחו, אז גם כן ירוצו ויתנו להם, ולא יחכו לדבר הזה כולו. כתוב בפרשם, נתון תיתן לו. ולא ירע לבבך ותיתך לו, כי בגלל הדבר הזה ברכה השם אלוקיך וכל מעשיך וכל משלח ידיך. כתוב במסכת ברכות, כתוב האומר על כן ציפור יגיעו רחמך ועל הטוב יזכר שמך, מודים מודים משתקים אותו. אני מתחיל מלמטה. אם אומר מודים מודים משתקים אותו, ולמה אתה אומר מודים פעמיים? פעם אולי אתה מדבר לקדוש ברוך הוא, פעם לאיזה מלאך אחר אתה אומר. לכן משתקים אותו. על הטוב יזכר שמך, אומר ריבונו ראש העולם, על הטוב שאתה עושה לנו, אנחנו מודים לך. אתה יודע מה זה טוב ומה זה לא טוב? ועל הרע אתה לא מודה? אדם חייב להודות לקדוש ברוך הוא על הרע כמו שהוא מברך על הטובה. אומר עקן ציפור יגיעו רחמך. משהו עולם אתה רחמת על הציפור, מה זה לא תיקח עם על הבנים, כך תרחם עלינו. גם כן שתיקים אותו. למה? למה אתה כן, אבל פה למה? אתה עושה את זה בגלל שאתה עושה שהשם מרחם? נכון, השם רוצה להטביע בך טבע הרחמים, אבל הקדוש ברוך הוא לא אמר לך, אמר לך אתה עושה את זה, אתה תעשה בשהשם ציווה, לא מפני שאתה מרחם על זה. גם פה. נתון תתן לו, תתן לעני, לא ירע לבבך, לא תאמר אני כואב ללב, מסכן גשם, אין לו בגדים, גשם אין לו אוכל חם, אני נותן לו, אני כואב ללב, אחד אני נותן לו. אתה נותן לעצמך ללב שלך. אתה תיתן לו, פני שהקדוש ברוך הוא אמר לתת לו, אתה נותן לו. נתון תיתן לו, אל ירע לבבך, לא בגלל שכואב לך הלב, יש לה שם ציבה לעשות את הדבר הזה כולו. ואומר רבן עובדיה, כמו שהגיעו רחמך על ציפור וגזרת לא תיקח האם על הבנים, כן תחוש ותרחם עלינו. משתקים אותו שעושים מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים, והם אינם אלא גזרות מלך על עבדיו. אומרים שמו של הרמב״ם,
אם אדם היה אומר ככה, מה יש לידו? אומר כל ברוך הוא מרחם, מרחם. יש אנשים אומרים, אסור לשחוט עוף, אסור לשחוט בהמה. מה בהמה, אתה שחט אותה, הבהמה, השם ברא אותה, בעד שתאכל אותה. צריכים תיקון לתקן אותה, לאכול אותה. לכן העוף צריכים לזה. אז אם אדם אומר לרחם, לרחם, אבל לא נאכל עוף, לא נאכל בשר, לא נאכל ככה, והוא מרחם, לא, התורה אמרה, תגיד את שם ציווה ואני עושה. בלי לשנות את השינוי הזה כולו. בגמרא כתוב שפעם הייתה אישה אחת קוראים לה ילתה. ילתה הזאת, מוזכר שמה בגמרא, כמה מקומות. הייתה ביתו של הנשיא, ביתו של ראש גלותה, והייתה אשתו של רב נחמן. וגם כן הייתה מפונקת. מפונקת, מפונקת, שהיא תלך לבית שלה, מפונקת. הגברה צריכה להזכיר שהיא מפונקת? מעניין אותה לפנוקים שלה, אנחנו? מה אכפת לנו אנחנו מהפנוקים שלה? והגברה אומרת, אמרה לי, ילתה לרב נחמן, ואני אוסיף, יושב בישיבה עם כל תלמידים שלו, ובאה ילתה בתוך הישיבה, נחמן, נחמן, לא אמרה לו רב נחמן. נחמן, נחמן, בעלה, אמרה לו, כל זה עשה רחמנה שאלה כבתה, עשה לנו דמה, השם עשה לנו דם, אני רוצה לשתות דם. אמר לה, טוב, שכבד. כבד, כולו דם, ומותר לאכול אותו. אם אדם רוצה לקחת כבד ושטוף אותו במים ככה, נקי, במים, ואכל אותו חי ככה, אז אוכל. רוצה לקלוט, יתלה איך שזה יאכל. איך אני אלה, אני אמרת, שגוחת לך בדי, אני אמר. הלכתי, הלכתי מפה. הלאה. אחר כך רוצה חזיר. איך החזיר אותה עם החזירים שלך? לכי מפה. זה חזיר. אמר לה, קחי מוחד שיבוטה. רוצה בשר וחלב. אמר לה, קחי כחל. כחל, יש בו בשר. איך לרצונות מפונקת, ואיך הביתה עזבו אותנו את. אלא, היא אומרת, כתוב, אל תאמר אי אפשי לאכול, אלא אפשי ואפשי ותורה עשרה. מי אמר שהבשר חזיר טעים? מי אמר שבשר וחלב טעים? מי אמר שהדם טעים? איך אני אגיד אפשי ואפשי? אמר לה, תקחי כבד, טעים כבד, התורה עשרה? אני לא אוכלת דם. חזיר, טעים, הנה, טעמתי, תורה עשרה, אני לא אוכלת. בשר וחלב, אני טעמתי, תורה עשרה, אני לא אוכלת. כל זה עשה בשביל, אומר הרמב״ם, הדבר חוק, יאמר אדם אפשי ואפשי בתורה עשרה. אבל אדם לאמר, אני רוצה לגנוב, אני רוצה להתבקות לשני, רק התורה עשרה. אומרת, זה רע בשורה, זה תכונה רעה. זה פרעות של אדם. אז לא אומרים, על דבר חוק אומרים, אפשי ואפשי והתורה עשרה. עד היום יש אצל אדם בעיה בעניין דם, בעניין, יש דם התמצית, יש דם הנפש, יש דמים דמים, בדמים, דמים ודמים נגעו, לא. יש דם שנמצא בין החניכיים, מותר, דם יצא החוצה, אסור. לקחת את הפועה עץ והתחלת לנגוס בו. אז אם זה בבית שלך, נכפת לנו, איך שתאכל תאכל. אבל אם זה ברחוב, מה אתה אכל? כאילו ראה בחיים שלך לא אכלת, אתה תופס אותו ככה ונוגס. טוב, או היום, בשעדות, לא שעדות, בחתונות, אתה תראה אנשים נכבדים, בחוץ יש אוכל, מתנפלים על האוכל, קחים סנדוויץ' ואוכלים. כאילו בחיים שלהם אכלו אוכל, מה יש לכם? מה קרה? אתה אכלת צלל אויביך? מה זה פה? מה אתם מתנפלים על האוכל?
ואם זה בחינם, אז מה זה? זה לא בסדר הדבר הזה כולו. אדם צריך לדעת, טוב, אז אני חוזר לתפוח עץ. אדם אוכל תפוח עץ, אז בשניים שלא יצא קצת דם בתפוח עץ. אז אם הוא הוציא את התפוח עץ והדם נשאר, רואים דם, עליו לקליף את הדם לדרוק אותו. אבל הוא אכל ולא מסתכל, אכל ולא מסתכל, אכפת לאדם. הנה דם אסור ודם מותר. אומר הארי הקדוש, אדם אמרו לו, תשתה, תגמע בצח היה, שיהיה לך חזן, כל טוב, תגמע בצח היה. אז אומר הארי הקדוש, טוב, תגמע, תפתח את זה ביתה, תגמע. אבל אם אתה רוצה חביתה, או אתה רוצה לתגן בצח עין, יודע מה? אז תבדוק אם יש דם, אין דם. אני יודע אותו דם, אותו הביצה, ככה, גם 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 ככה. ותמיד אני רגיל לספר, היה חכם בציון חזן עליו השלום, היה לו קול חשוב מאוד, חזק מאוד, כשהיה אומר את המוסף של שלוש רגלים בכותל המערבי, בשער יפו שומעים אותו, היה לו קול חזק מאוד. אז הוא היה יושב פעם אחת בלילה והיה אומר פיוטים. עבר שייך מוסלמי, שמע אותו, אמר לו, כל ערב יש לך. אמר לו, הכל הזה, השם ברא אותו בשביל המסגד. בוא תתאסלם, במסגד, תקרא לאנשים להתפלל. אמר לו, כמה תשלם לי? עשה חזקם איתו. אמר אותו, אני צריך כל בוקר 20 ביצים חיות, לשתות אותם ככה, בליום בושלות. לך תביא לי, עשרים ביצים, מהר, ואני, אבל תשלם לי, מהר לכתבי לי. והשייך הלך להביא את הביצים, הוא קם וברח. הלך לאחם, בעל בן איש חי, אמר לו, כך וככה מעשה. אז אמר לו, אתה עם הגלמה שלך, תלך לדברח לארץ ישראל. אמר לו, פחיד, הרדפו אחרי, מה תפחד? לא תנזק. אמר לי, קוטי, עשוי, אמר לו, את אפחד. אדם לא יגע בך, את אפחד אתה. אמר לו, איך אני אתפנס? אמר לו, כל הצבים שאני אכתוב, אני אכתוב בחצי קולמוס. אני אשלח אותם לירושלים, אתה תתרגם אותם לכתב רשי, תחיל את זה לדפוס, ובזה אתה תתפרנס. אבל את כל הכתבים תביא בחזרה. אמר, אני פחד שיוזופו אחריי, אמר, לא תפחד, אתה לא תנזק בידי אדם. לא תנזק. לא תנזק. כשהיו צריכים לקנע בעיר עתיקה, אז בא רוסנק, ראש ההגנה, אמר לו, לך לקנע. אמר לו, מה? מחר יגידו הרבנים לכנעים, תביא לי מכתב שאתה אומר לי לקנע. נתן לו. אז הוא ברמין צווג הלכו בעיר העתיקה והתחילו לצעק, יא אחוואנה, יא אחוואנה, אנחנו בני דודים, אנחנו... ועומד עבדאללה טל, צלף הזה, וזרק, אצל לראות עליו יריה. הוא יורה, אומר חכם, חכם מצוין, חזן צועק, חכם שבחי, ואינק, איפה אתה? אז הפסיקה עבדאללה טל לראות. طب حقيقه نفجشوا ما كره ما انت ما فته ملائخين ما تحكم صفحيين وينك ما في بداوته حشاف شو ما ملائخين مولدين اما لو يفتح لي بني شو لا نزاق انا لا نزاق يعني ما في لو افتحت لي يعني انا ارسل لك شيء كمو تفتحها لا بس انا ما زي ابو الدور شلان ده لا يا ابو الدور ده قديم زلايا אז נחזור, נתון תתן לו, אומר רש"י, אפילו 100 פעמים. אתה מתאר לו, אדם נכנס עני בבוקר, אני רק באתי מהתפילה, עוד לא שתיתי לא קפה ולא תה ולא כלום, בא עני דפק בדלת, עושה צדקה, נתתי לו כסף. הלך, חזר עוד הפעם,
אומר כתוב נתון תיתן לו אפילו 100 פעמים. אז עוד פעם, תן לי. דעתי לו. הולך עוד פעם, לא גמרתי את הקפה, לא גמרתי לאכול, עוד פעם דופק. לך כבר, לא מוצא, קיבלת. לא, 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 אפילו 100 פעמים. אם הוא צריך לזה, אם הוא צריך לזה, אפילו 100 פעמים. אבל אם לא, לא. זה כתוב שדין פירתה כדין 100, זה ידוע. אבל כתוב לפעמים פרוטה, פרוטה אחת יכולה לעזור לאדם, ופרוטה אחת יכולה להדביק לאדם. אדם יש לו חולה בבית, אמרו לו, לך תביא לך בית מרקחת, תביא רפואה. והבית מרקחת רחוקה. אז הוא רץ לאוטובוס, עולה לאוטובוס, נתן לו פחות אגורה. אמרו לו, אדוני, רד! מולג אגורה, רד! מה, כל אחד גיד אגורה, אגורה, עזב אותי, תרד. טוב, הולך ברגל, בניה המתמרקחת נסגר, אשתו נפטרה. בשביל האגורה הזאת שחסר לו, לא, דין פורטה, דין מאה. אדם, כתוב, הלך ברחוב. היה לו בכיס חור, נפל לו ברחוב, הכסף הזה. מצא את זה עני. לקח את הכסף הזה, הלך קנה בזה לחם. בא הביתה, אמר לבניו, ברוך השם, יש לי לחם. עשו נטילת עדיים, ברחו, חמוצים, כתמזון. על ההוא שנפל לו הכסף, עשינו חשבון, אתה אכלת עניים, עניים, לחם, זה. ונפל לי מהכיס, אני לא, לא, לא עשיתי כל זה. אמר לקדוש ברוך הוא, נפל לך מהכיס, וזה גמור. זכית שמקצב הזה יהיה כך וכך. זה כל כך חשיבות הדבר הזה כולו. היה מספרים שהיה פעם הקיסר הלך בדרך ואמר לו כומר, היהודים האלה קמצנים, אין להם דרך ארץ. אבל מה אתה מדבר? הם אנשים על דרך ארץ. אמר, בבקשה, תראה, מחר בוא נטייל בשלושתנו ביחד. טוב, המלך קרא לרב, בוא נטייל. הולכים. מה עשה הכומר? זה רק מטבעות. מטבעות יש שם תמונה של המלך על הרצפה. עם לפש, עם טיט. ועוברים, אומר לו הכומר ליהודי, תראה, יש פה כסף. היהודי מתכופף, המלך מדבר איתו, מתכופף, מוציא. אומר לה, כומר למלך, אתה רואה? איך הוא מבזה אותך? אומר למלך, מה עשית? אומר לו, אדוני, התמונה שלך על הרצפה, ואני אשאיר אותה ברצפה שידרכו עליך? אני הוצאתי אותה לכבוד, אתה הקעת כזה בחזרה, אתה כומר. אבל אני עשיתי את זה לכבוד, בכדי שלא יזזלו בתמונה שלך. לקחת, כבגלל הדבר הזה, ברכה השם אלוקיך. כי פתוח תפתח, אז פתוח יש דרגת תפתח תביר. ככה דרגת תביר. אומרים משם בן ישחי, אומרים משם הגאול מבינה, תראו אחד השני. כתוב רפפה הווה צדיק בדרגה, היה עולה במדרגות של סולם. אשתמית קראה בעל מפל. עץ אחד מהנדבך של הסולם נשבר ויעמד ליפול, מתפס את הסולם שלא ליפול. אמר השתה תחגב מן דסנה כמן דמחלל שבתות, חובד עבודה זרה. למה? היה נופל, היה מתרסק סקילה, היה כמו מחלל שבת, כמו עבודה זרה. אמר לי חייב הרב מדיפתי לרפפה, שמעני בא לידך ולא פרנסתו.
אולי בא אני, ואתה אמרת לו, אני עסוק, עזוב אותי, אני אין לי זמן, ולא פרנסה אותו. וכל המעלים עינם מזדקה כאילו עובד עבודה זרה. אז הגאון אומר, בן איש חי אומר, פתוח תבדה, הדרגה תביר. אם אתה לא נותן לו כסף לעני, הדרגה נשברת. הדרגה תביר, נשברת הדרגה. אתה תדע, אני נותן לו. ועוד דבר, ידוע מה שאומר הארי הקדוש על הפסוק טפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון. טפה פרסה לעני, טפה נתנה לעני וידיה שלחה לאביון. אומר הארי הקדוש, אדם שנותן צדקה לעני לא יחכה שעני יבקש ממנו, אלא כפה פרסה לעני, יתן לו בהתחלה את הכסף לעני. אז הוא אומר, אדם מכניס ידו לכיסו ומוציא פרוטה יוד בחמש אצבעות יוד קה, אז רוע שלו וו, העני לוקח, זה נקרא יוד קה וו קה. אבל אם הוא לא עושה ככה, מחכה שהעני מבקש ממנו, אז זה לא טוב הדבר הזה כולו, מפך לשם הוויה. לכן כתוב במשניות בשבת, אם העני בחוץ או בעל הבית בפנים, פשט העני את ידו, העני חייב. פשט בעל הבית ידו, בעל הבית חייב. למה מתחילים בעני? אם העני פשט את ידו בפנים, לקבל את הכסף ומוציא את זה, אז אין יתקבב כי הפך את הסדר, אז לכן הוא חייב. אבל אם בעל הבית נותן, זה דבר אחר. כלומר, יש כאן כוונות גם בדבר הזה. גם כתוב, דרשה צמר ופשתים ותעת וחפץ כפיה. דרשה צמר ופשתים, אסור לצמר ופשתים יחדיו, אסור. לא, היא רק דרשה ותעת בחפץ אחד, יעצה בצמר לבד ופשתים לבד, לא עשה הכל ביחד. וידוע שצמר ופשתים דבר חמור מאוד, אם אדם לובש צמר ופשתים, אז התפילה שלו לא נשמעת. זה כמו שכתוב בזוהר הקדוש, אם אדם יש לו נדרים, נדר נדר ולא קיים אותו, 40 יום התפילה לא נשמעת. לכן אנחנו עושים כבר מ-40 יום לפני ראש שנה, עושים אנחנו התרת נדרים. וגם אחר כך 40 לפני כיפור עושים. אחר כך בערב השנה ובערב כיפור, עוד הפעם עושים, כדי שהתפילה תשמע ולא תשמע. זה דבר אחד. דבר שני, כתוב בשולחן ערוך, וגם כתוב ברמב״ם, ש... יש הרבה דרגות בצדקה. אחד מהדברים שאומר, שאדם ייתן את זה בצנעה ולא בפרסיה. והגמרא מביאה על מורעוקבה, שתמיד רגיל לתת צדקה לבית של איזה עני. אז יום אחד, אחר לבוא, אמרו לו אשתו, בוא נלך לחלק. אז הלכו לחלק, העני אמר, עד מתי אני אקבל כסף ולא ידע מי נותן לי? אז ברגע שהוא שומע מדרגות, עולה מדרגות, ידע שבא הרב לתת לו את הדרגה, פתח את הדלת. אז מורדו עוקבה, ורק את הכסף וברח. הוא לא היה צעיר, ברח. הוא ואשתו ברחו. אז אני הזה רטף אחריהם. אמרו, כתוב, שמוטב שאדם יפיל עצמו בכבשן האש ולא ישפוך את דם של חברו. הלכו ראו תנור, לא של היום, תנור של אז, תנור גדול. לך נסוף דרך התנור. אני הדירה מה אלה שדים אלה. מלך על התנור, שדים. טוב, הם יושבים שם, עומד המונקבה, כואב לי הרגל. אני רואה שאני נשרף.
אמרה לו, תשים את הרגל שלך על הרגל שלי. טוב, שם על הרגל שלה, בסדר. אמר לו, מה קרה? מה, אני נותן לך כסף לחלק צדקות. אני עובד ואני נותן, מה? אמר לו, אתה נותן כסף. אני אקח את הכסף, אקח בזה או ערק, או קוניאק, או ויסקי, למה אקח בזה? אני אצאת לחם. אתה תקום בלאכול, אתה לא אוכל לאכול. מקרבי אתה. אז זה, לכן אני, הזכות שלי יותר חשובה משיבות שלכם. שמונה מעלות יש בצדקה, זה גם הרמב"ם מביא את זה, רק בשולחן ערוך הביא עוד כמה מעלות. המעלה הגדולה שאין למעלה ממנה, המחזיק ביד ישראל המח ונותן לו מתנה או הלוואה, או עושה שותפות איתו, או מציא לו מלאכה כדי לחזק ידו שלא יצטרך לבריות. לוקח יהודי, הוא עני. אתן לו צדקה, נפגע. אמר לו, בואו, יש לי לצייד משהו, יש לי לתקן משהו, יש לי בקעה ככה. הוא בא, מסייד, מתקן, ומקבל בסוף את הכסף. עבדתי, מגיע לי. אז זה דבר חשוב מאוד. פחות מזה, הנותן צדקה לעני ולא ידע למי ייתן, ולא ידע העני ממי קיבל. נותן קופה של צדקה כסף. אגב, בא נותן. אני לא יודע ממי קיבל, הנותן לא יודע למי נתן, זה מעלה נוספת. פחות מזה, שיודע למי נותן ולא יודע אני ממי לוקח, כגון גדולי החכמים שעורכים בסתר ומשליחים המעות בפתחי העניים. פחות מזה, שיודע אני ממי נותן ולא יודע הנותן למי נותן, כגור חכמים שיהיו צוררים המעות במדיהם ומשליחים אתם לאחורי גבם ובאים העניים ונושלים. זה גם כן. פחות מזה שיתן לעני קודם שישאל. פחות מזה שיתן לו כראוי אחר שישאל. פחות מזה שיתן לו פחות מהראוי אבל בסבע פנים יפות. פחות מזה שייתן לו בעצב. זה כבר הכי גרוע, מדרגה הכי גרועה שנותן לו בעצב. כתוב בהארי הקדוש שלא יתנו צדקה בלילה, אלא ביום. ביום יותר מצווה לתת צדקה. אין הכוונה של הארי הקדוש, אם אדם בא עני בלילה, רעב, רוצה לאכול, ולא, הארי אמר, לא נותנים בלילה, תבוא מחר, וישן בלי אוכל, מסכן. זה לא טוב. אלא, ייתן לו מה שכתב, כלומר, לא, אם הוא רוצה לחלק כסף, או רוצה לחלק דבר, יש לו אפשרות ביום, ייתן לו ביום, אבל אם בא לבקש, ייתן לו בלילה. איך אמר כתוב שפעם בא איזה אחד של עשיר לא פזן. בא, אמר לו, אוי, ביי, ביי, באת אחרי כשכמונו לאכול, טוב, בסדר, אמר לו, נשען בלי אוכל. טוב, ישנו בלי אוכל. אז הקמצן הזה ירח רעי ישן, אז הוא קם, מה להשתגל, ישן, הנה בוא נאכל. אלא הוציאו לאכול. החלו לאכול, פתאום זה הישן התעורר. אבל עכשיו, מה קרה? יש לי מצורץ לי. אמר לו, מה? עכשיו התעורר, צריך להאכיל אותו. אבל מצורץ לי. כתוב על משה רבנו,
שהחייה בשמיים, אוכל לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. למה למה לא ישנתי? זאת זה לא קושיה, אם לא אכל, הוא לא שדה, הוא לא יכול לישון. אז לכן התערעתי, עכשיו מתורעתי הקושיה. שב לאכול, מה הדבר הזה? האדם שנותן, צריך לתת בעין יפה. לא, תחרי, דרוך אותו, תלך ממני, תעזוב אותי. העני הזה מצטער בדבר הזה. וכתוב בגברה, מי שנותן בעין יפה, מתברך בחי ברכות, וטל ברכות, כמה ברכות יש אדם מייצר כשנותן לעני בצורה טובה. בגמרא בבתרה כתוב אמר רב זכור לטוב אותו האיש וישוע בן גמלא שמו. יספיק לך להגיד אותו האיש? אותו האיש ישוע בן גמלא שמו. אז רש"י אומר ישוע בן גמלא אחד מן הכהנים הגדולים, רפואה שלמה, אחד מן הכהנים הגדולים, שאלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל. מתחילה, מי שיש לו אב מלמדו תורה, מי שאין לו אב לא היה לומד תורה. מהי דרוש? ולמתם אותם את בניכם? מתהיה להם פסוק בתורה? התקינו שיהיו מושבים מלמדי תינוקות בירושלים. אמרו בירושלים נעשה תלמוד תורה בחינם. מה ידרוש? סתם לא עושים תקנות, צריך מקור. נכתיב כי מציון תצא תורה. ועדיין מי שיש לו אב היה מעלהו ומלמדו, מי שאין לו אב לא היה עולה. התקינו שיהיו מושיבים בכל פלך ופלך ומכניסים אותם כבן ט"ז כבן י"ז. בגיל 16-17 כנס ללמוד, ומי שהרבו כועס עליו אומר לה בחור מה? בורח, עוזב והולך. הוא בחור, הוא לא ילד. עד שבא יהושע בן גמלא ותיקן שיהיו מושבים מלמדי תינוקות בכל מדינה המדינה ובכל עיר בעיר ומחליטים אותם כבן שש כבן שבע. כבר בגיל שש שבע מתחילים ללמוד, ללמוד. אמר רב לרב שמואל בר שילת, רב שמואל בר שילת היה מלמד תינוקות, אבל הוא היה סוג מיוחד של מלמד תינוקות, שאין לו לא חופש הגדול, אין לו חופש. יום אחד, אחרי 22 שנה, אמרה לו אשתו, בוא נלך לחופש, ננוח קצת, יומיים. טוב, הלכו יומיים, אשתו מדברת איתו, לא ענה לה. ומשמעת לך, אומר, הילד הזה עוד לא למד טוב, או לא. אמר, השכל שלי עדם על הילד הזה, ודעתי על לוויהו. אז הוא אומר, שעמל רב לשווה בשלט, עד שית לא תקבל. מכאן ואילך תקבל, ואספלי כתורת. תן לו כמו שור. ואמר לו, כי מחית ינוקה, לא תמחה אלא בערכתה דמסנה. אמר, אם הוא לא שומע, לא יודעת בחרזן, לא מקל. תקח את השרוך שנעליים שלך, תריך את דנו מכות.
בקרה קרה, זה קרה לי וצרתה לחברי. אומר רש"י, מי שלומד לומד, מי שלא לומד אז יהיה צרתה בסופו לתת לב. פה מדובר בתנאי שלא יהיה הילד הזה מקלקל לאחרים, אלא הוא לא טיפש, לא מבין הרבה, אין דבר, תשיב אותו, בסוף ילמד. אבל אם הוא מקלקל, מפריע, מזיק לאחרים, זה לא תקבל אותו. אז עוברים הצפות, למה? הידעו, כי מציון תצא תורה. אז עוברים הצפות, לפי שהיה רואה קדושה גדולה, וכהנים עוסקים בעבודה, היה מכוון ליבו יותר ליראת שמיים וללמוד תורה. אדם בא לירושלים, רואה כהנים עוסקים בעבודה, ורואה באיזה שיראת שמיים הם עוסקים, אז הוא היה מכוון יותר. איך אני פעם את זה מסביר? הכהן הולך, לכהן יש גשר מהביזר ישר לכותל המערבי, ישר לבית המקדש. למה שלא ידרוך על איזה נבלה או טרפה? והכהן הולך כל רגע ימינה, מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה. אדם רואה אותו, מה יש לך? הוא אולי נער שלי תדרוך על איזה עצם כשעורה, אולי איזה עוף עורב אחד ידרוך איזה עצם כשעורה. אז רואה אותו באיזה פחד, באיזה רעדה. הוא אומר, כמה שדיך ללמוד ממנו מוסר. דיכלי שכתוב למען תלמד ליראה גדול מעצר שני, מה שנקרא בשבוע הפרשה, כתוב שעולה בירושלים ואוכל מעצר שני שלא אוכל, וכתוב אוכל מעצר שני למען תלמד ליראה את השם ולוקח את כל הימים. אוכל, אומר הצפות, רואה שכולם עוסקים במלאכת שמיים ובעבודה, וגם הוא מכוון ליראת שמיים ועוסק בתורה. כשרואה שכולם עוסקים בתורה ויראת שמיים, אז גם כן הוא עוסק בדבר הזה. על סמך זה הסבירו, כתוב ביקרא, אם אדם יקריב אותו לרצונו לפני השם, יקריב אותו בעל כורחו, לא רצה, כופים אותו עד שיאמר רוצה אני. אז אומר הרמב״ם, הוא לא רוצה, מה עם משהו שאתה מכה אותו? אומר הרמב״ם, הנשמה שלו רוצה, רק הגוף הנגוף שלו, הגשמיות לא רוצה. מכים את הגוף עד שהגוף יגיד רוצה. כך אומר הרמב״ם. אבל יש מסברים אחרת. אומרים לאדם, יקריב אותו לרצונו, יקריבנו, יקריב אותו לרצונו לפני השם. אל פתח אוהל מועד, יקריב אותו לפני השם. נותנים לו מכות שהביא את זה עד פתח אוהל מועד. פתח אוהל מועד, רואה כהנים בעבודתם, מביאים בתוכנם, ישראל במעמדם, באיזה יראה, באיזה פחד. אז כבר בדדל אני מביא מרצון, מרצון אני מביא, בלי מכות, אני מביא את זה מרצון. כלומר, עד כאן להביא את זה במכות, אחר כך מביא את זה ברצון. בכל אופן ידע לו האדם, שגם אם אדם מקיים מצווה מקריאה, כופה את עצמו לקיים מצווה, גם כן יש לו שכר. אז זה מה השכר, אדם ירוץ על דח ככה, לעשות את המצוות בשמחה ובטוב לבב, וגם כן יש לו שכר האדם על הדבר הזה. והשכר של מצווה היא גדולה, והשכר של שמחה של מצווה יותר גדולה. כמה שאדם עושה את המצווה בשמחה, זה אם אדם עושה מצווה בעצרתיים ממך המקרב, הולך אסלעד, עושה מצווה. לא עושה את זה בריצה. כתוב אצל אברהם אבינו ויר, וירוץ לקראתם. מפתח אוהל. ראה אותם, התחיל לרוץ. ריצה כבר, מפתח אוהל. חכה, יבוא אליך, אתה לא מרגיש טוב. יושב בפתח כחום היום.
יראה לך, לא, אני ארוץ בכדי לקיים את המצווה בריצה. אם אדם היה יודע איזה שכר אדם מקבל על הריצה של מצווה, אז כתוב שבשבת אסור לרוץ. ועוד, אם אדם ברחוב ילך לרוץ, כדי הוא משוגע, מה אתה רץ? מה אתה רץ? אוטובוס? אין אוטובוס. מה אתה רץ? אז לכן טוב, לפחות אדם במדרגות של הבית כנסת, בכניסה לבית כנסת, זה ילך מהר. לפחות פות חבר אותו, כולם בני תורה. לפחות ירוץ להיכנס לבית כנסת. זה דבר חשוב מאוד. וכתוב שבשבת אדם אסור לפסוע בשעה גסה, אבל לכבוד התורה, לכבוד ללמוד תורה, יכול לרוץ. או כמו שדוד המלך היה מרקד במצב התורה, והיה לובש, לא מכנסיים, היה לובש זבון. כמו הגלימה גדולה, אבל היא מכנסיים ארוכות, אלא עם מכנסיים קצרות, תחתונים היה לובש. היה רוקד, היה מתגלה לו, הרגליים שלו. אמרה לו, אתה רוקד, כולם רואים את הרגליים שלך, אתה עושה. אמר לה, קדוש ברוך הוא, שם אותי מלך על ישראל, אני ארקוד לכבוד התורה, לכבוד זה. וכמה שככה אמרתי, אולי אלה ולד עד יום מוצא, ביום מוצא כן היה לה. כלומר, השמחה של התורה זה לרוץ לעשות את המצווה בשמחה ובטוב לבב. ואם אדם היה יודע שכר של כל מצווה ומצווה, אם אדם היה יודע את השכר של הריצה במצווה, את השמחה במצווה, היה כל הזמן יסס ושמח. ברוך השם, עשיתי שמחה, עשיתי את המצווה בשמחה. יאמר אדם, אסור ליהנות מקודשים, מזה מותר לך ליהנות. כמו שכתוב, אדם תרם מנורה. יפה מאוד חשובה. אז הוא אומר, אני רוצה בעלום שם, שלא יכתבו. אמן, לא תכתוב. אמן, לא רוצה לדגעות. אתה לא רוצה לדגעות, תכתוב. למה? כשרואים אחד הדב ככה, מי הדב זה פלוני? כדי שגווני נדיב, גם יכתבו את השם שלי. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אז יש כיסאות יותר עפים, ויש מנורות יותר עפים, ויש בריף יותר עפים. זה... הדבר הזה, אם אדם עושה להתפרסם, הפסיד את המצווה שלו. אבל עושה בשביל שאחרים ילמדו, זה דבר חשוב מאוד. אבל הרב חידה כותב, שאני ראיתי באיזה מקום, אומר, והלוואי שכולם יעשו ככה. כיו, עלייה לספר תורה למשל. אומר אחד מאה, השני אומר 200, השני אומר 300, 400, 400 עולה. וראיתי, מי שאומר 100 משלם 100, מי שאומר 200 משלם 200, מי שאומר 300 משלם 300, מי שאומר 400 משלם והוא עולה. זה דבר, הגבאים, אבל אחר כך אנשים יפחדו להגיד מספר מסוים, אבל העניין ככה, כשאומר 100, על דעת לקבל, על דעת שיתנו לו, אז זה לא כבר לא נדר, אומר 200, על דעת שיקבל, אבל אם אדם בא ומוסיף, אומר, אז זה שני רוצה מפתיר, יש לו אבא שלו. בסדר, אני יוסיף. אני יוסיף, הוא יוסיף. אני יוסיף, הוא יוסיף, ועד שבתקשת דרביח. אם באמת, בסופו של דבר, אם הוא לא יוסיף, אתה תשלם, מותר לך. אבל אם לא יוסיף, אתה תגיד לגבי, תראה, אני יוסיף עד שהוא יוסיף, זה כבר אסור לרמות את האנשים. היה פעם אצלנו בכנסת אחד אצלנו, היה בא בליל כיפור, היה מוסיף, מוסיף. אחר כך היה בקטמונים. אחר כך לא יוצאים אותו. ולא היה משלם לנו. אז אמרתי לאחד תוסיף עליו. עד כבור שאתה ראית מוכן לתת, אנחנו נקבל ממך. השעה נמחול לך. מה עשה אותו אדם? בא לגבי, אמר, איפה כתוב? איפה? מה? כמה נתן לך? מה עשית? מרמתם אותי. שנה באה, אמרתי לו, הוא ישלם לך כמה שהוסיף,
ואתה תתתו לו מתנה, מותר לך לתת לו מתנה מהבית כנסת, ובפנקס יהיה כתוב, בקבלות יהיה כתוב, תרם, מתכנס לסכום כזה וכזה. זה בסביב שהשני ישלב ולא יברח לנו. אבל דרך כלל, לעלות את המחיר סתם, שהשני ישלם, זה לא דרך לעשות את הדבר הזה כולו. גם, לא רק כמה המורים, אלא גם כמה תלמידים צריך לשים בכיתה. אם שמים בכיתה 50 תלמידים, המורה איפה יש לו שכל, תעניין ב-50 האלה. או נתן את השיעור שלו, כמו שהוא לוקח כרטיס של הבן, מה שהמשרד שלו תוקע את הכרטיס, נכנסתי לעבודה, יוצא תוקע את הכרטיס, יצאתי מהעבודה וזה הכל. איפה הראש שלך, אדם הראש על כל תלמיד ותלמיד? תשים לב על כל אחד ואחד. אכל, לא אכל, מברך, לא מברך, תפלל, לא תפלל. תשים לב. למה? הבנים, התלמידים, מקראים בנים, מקראים על זה. כמו הבנים שלך. כמו שאתה מטפל בבנים שלך, ככה תטפל בתלמידים. בגמרא כתוב ששת חודשים ישב יואב וכל ישראל עד החליט כל זכר באדום. כי אתה לקמד דוד אמר לי, מה אתה אמר את אחי? אדום זה היה עמלק, זכר עמלק. לא, לא, לא זכר. אמר לדכתיב, תמחה את זכר עמלק. אמר לו, ענן למרנן זכר, לא זכר. אמר לי, אחי הקריון, ככה המורה שלי לימד אותי. שאלה לרבי, היה הקריטן, אמר לי, זכר. שקר ספסירה למקטלה. יואב לקח את החרב להרוג אותו, את הרבי שלו. אמר לי, עמי? אמר לי, ארור עושה מלך השם רמיה. אמר לי, שקר ההוא גברה, דליקום בארור. לא הכל. פעם מקשיתי חושייה על יואב. מה, אתה לא הייתה בתקלטת? פול וקלן וזה. לא אומרים אנחנו, פעות עם חיית זכר עמלך בתחת השמיים. אומרים, מה אתה לא יודע? ואם אמר יש לך של התינוקות למען לך זכר? אלא אמרתי את זה פעם ואחר כך צעקו עליו, אני אמרתי את זה בבדיחותה. אמרתי, הוא היה חסיד. והרבי שלו היה אדמור. היה כל שבת זכור, הולך לרבי שלו, אדמור. נצבע לקרוא את האדמורים. אמר, הרבי שלו, מה היה קורה? אתם חייץ זכר עמלה. אז אם זה למה זה יואב. אבל אם היה נפלא פה, במדברת אחרת, היה יודע, נמחות עם חייץ זכר, לא היה עושה את הדבר הזה כולו. אז בכל אופן, הדקדוק, חלק מהתפילה ולימוד תורה, הדקדוק בתורה זה דבר חשוב מאוד, והתורה לא נתנה עם נקודות. שבתורה לא מנוקד. למה? שיש להסביר כל דבר ודבר לכמה אופנים. ואם ניקד ספר תורה ואחר כך מחק את הניקוד, אז זה לא הספר תורה פסול. יש עדות שכל מי שעולה הוא קורא. כל ילד קטן יודע, עולה הוא קורא. מה הם עושים? הם לקחו מרצע, שברו אותו, שיצא לו ככה כמו קוצים מהמרצע. אז כל אתנח שמו בתוך הגביל את המרצע הזה. כל סוף הסוג עשו יותר עמוק. אז כשעולה האדם רואה את המרצע, רואה זה אתנח, זה סוף הסוג. לא כתבו אתנח סוף הסוג, אלא עשו ככה. את
את המרצע הזה. וכך נהגו. זה לא כתב, לא כתב, זה מותר, אין בזה בעיה. אבל מה, צריך להיזהר שלא יעשו את המרצע הזה על כתב, שלא יפגום בכתב הזה כולו. היה אומר אחד שדקדוקי סופרים לימד אותם עזרא הסופר. אומר למשל, כתוב, אמר לו השם למשה שישים ידו על יהושע ויברך אותו. ומשה שם שני ידיו עליו. אז אם אדם אומר פותח את ידיך או פותח את ידך, פותח את ידך, כאילו מה אומר להשם, אתה תפתח רק יד אחד. פותח את ידיך, אתה פותח שני ידיים. או השיבה שופטנו כבראשונה, זה דבר ידוע. אם אומר השיבה שופטנו כבראשונה, או השיבה שופטנו כבראשונה. השיבה שופטנו, שופטים שלנו כבראשונה. אבל השיבה שופטנו, שפוט אותנו, מי יעמוד לפני... משפט לפני הקדוש ברוך הוא. כשהתמנה אחד יועץ משפטי דתי, אמרתי לו, שוב שופטינו כבראשונה ויועצנו, יועץ משפטי כבתי חילה. אחרי זה מינו אותו לשופט דרגה יותר גבוהה. אמרתי לו, אני אמרתי לך, שוב שופטינו כבראשונה ויועצנו, אבל הפסוק, כך כדאו בתפילה, ואני התכוונתי, יועצנו אחר כך שופטינו. אפשר להיות שופטינו. אבל אנחנו מצפים לממש השיבה, ממש, איך אמרנו פעם, יבוא המשיח, אז יבוא במשפט, כולם נחשותים גדולים, יגיד להם, שוש נגח את הפרה, באמצע הפרה בצדה, מה הדין? לא, בחוקים אין לנו שור, רק מכונית נגעה במכונית, אנחנו לא יודעים. איך אתם דיור, איך אתם רוצים להיות, מסעני הלך נהדרים, לך אתם לא מוחים, זה שווה. יקחו איזה ילד בתלמוד תורה, שף לגח את הפרה, נמצע עברה בצדה. יגיד, סמקוס אומר, שוא אומר, זה אומר, אתה בסדר, אתה יכול להגיע למעלה. זה תמיד אני רגיל להגיד, שהייתי בבדין הגדול, היה הרב גורן על הראש שלו. אז הוא בא, אנחנו היינו יושבים, איפה שכותל מערבי מצד שמאל למעלה. אחרי 40 מטר, שם אתה מחכמה. היה זה כבר על הכותל. ושם, לפי המסורת שלנו, שם ישבו הסנהדרין. חציה בכותל, חציה בחול. אז יום אחד אמר לי, אני רוצה להתקדם לשבת בפנים. עוד אני לא נכנס. לא נכנס, זה הקודש. אבל תראה, אנחנו כמו סנהדרין, אנחנו בדין הגדול, הלכנו ככה. עוד אני לא נכנס. תחיל לדבר, אמרתי, שמע, אדוני, אני אגיד לך. אני מאמין, קורה, רגע יבוא המשיח. המשיח יבוא, יבוא משה רבנו איתו, יבוא סנדרי, שמה משה רבנו. יראו אותי בפנים, ואומרים, תראו את בגלל שאתה נמצא פה, תחם פה. אז אני, איך נברח לא יודע. אבל תשב אתה. אבל אתה, יבוא יצעקו עליך, תגיד להם, אני ג'נרל, ג'נרל. אז הג'נרל ישאירו אותך, לכן אני לא רוצה להיכנס בפנים, אתך ישאירו, זה שמח על הדבר הזה. אבל לנו יש גבול מתי מותר, מתי אסור. הכהן הגדול היה לשכתו בלשכת הפלהדרין, והיה לו חציו בקודש, חציו בחול. ומשכן היה סובר שבעה ימים ושבעה לילות. עד שהיה נכנס לפני ולפנים, והיה עוזר שום דבר, עד שהיה אומר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בזאת התורה. כך אנחנו אומרים, כל אומות העולם רודפים אחרינו, רצים אחרינו, אנחנו אומרים, בבואות העולם, זאת התורה, בכוח לימוד התורה, בכוח חיית לימוד תורה, אבריכו יגן עלינו וישמור עלינו, ויגלח לנו משיח צדקנו ויגלנו גדולה שלמה, ויהיה רצון שאויבינו בישו בושת ועלינו ירחם. וכל אלה שרוצים לזרוק עלינו פצצות או דברים אחרים, חרבם תבוא בלבם.
וקשת אותם תשבנה. ועלינו הקדוש ברוך הוא ירחם. אנחנו אומרים רבו של עולם, אנחנו הולך פתנו שביתה, לא שביתת נסר, לא שביתה, הכל סיפורים סיפורים. אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושענו, אתה תושענו. ישראל נושע בהשם תשועת עולמים, וירצון שיהיה בעגלת מר קריב ואמרו אמן. נתוננו להביע לציבור כי יתקיים לבית השם יתברך שיעור והלכה מתי מורנו רבנו לעטר את ראשנו במצרי שבת קודש פרשת ראה בשעה 9:30 בבית הכנסת מנחת יהודה. כולם מזמינים. ידי חנניה.